מסופר על מלך אחד שהיו לו שתי בנות שהגיעו לגיל הנישואים. יום אחד אחת הבנות אומרת, אני רוצה להתחתן עם בן מלך, כראוי לי, אני בת מלך, אני רוצה להתחתן עם בן מלך, מישהו עשיר. הבת השנייה אמרה, אני לא משנה לי, אני מוכן להתחתן עם בן אדם פשוט, איזה אחד, אברך, לא מחפש את מישהו מלכותי. טוב, באמת כל אחד התחתנה עם מי שהיא רוצה. לימים בא המלך, אמר, אני אבדוק מה קורה עם הבנות שלי, נראה מה כל אחד עם החיים שלה, מה, בוא נבקר אותם. טוב, הלך לבת שהתחתנה עם הבן מלך, עם העשיר, הוא רואה איזה פאר והדר, כל השכונה סגרו אותו בשביל שיכול לבוא, שמו לו שטיח אדום, העיקר שהמלך יבוא איזה כבוד והדר, הוא נכנס לבית שלהם, הוא רואה נברשות, הוא רואה מכוניות פאר, איזה יופי בטח, הוא אמר, הבת שלי פה זכתה, היא נהנית. טוב, אכלו, נהנו. לפני שהמלך יוצא, הבת שלו באה אליו, אומרת לו, אבא, אני נשואה והכל, אתה יכול להוציא אותי מפה? בסדר, למה שאני אוציא אותך מפה? תסתכלי איזה יופי, איך הבעלה שלך דואג לך? למה שאני אקח אותך מפה? היא אמרה לו, אבא, הכל טוב ויפה, אבל הבעל לא מכבד אותי, הוא לא מייקר אותי. אז הוא נתן לי פה הכל פאר והדר, אבל מה זה שווה שהוא לא מכבד אותי? שאני לא בשבילו האחת. טוב. מפה לשם המלך יצא בפחי נפש, אמר, טוב, אם זאת היא ככה, בוא נלך לבת השנייה, מי יודע מה יהיה איתה. הגיע לבת השנייה, אף אחד לא קיבל אותו בשום סבר פנים, לא שטיח אדום ולא שום דבר. הזמינו אותו לארוחת ערב, מכובדת, אבל לא... טוב, אחרי שסיימו את הסעודה, הבת באה לאבא שלה, אומרת לו, אבא, הוא עושה, עצרי, עצרי, אני יודע מה את רוצה להגיד לי, בואי, הבינתי, אני אקח אותך מפה, אני יודע, לא, תסתכלי איך את חיה, את בת של מלך, איך את גרה בתוך הפחון הזה, מה זה הדבר הזה? אומרת לו, אבא, אל תדאג, אני טוב לי פה, הבעל הזה, נכון, אנחנו לא חיים פה באושר, אין לנו וילה ואין לנו שום דבר, אבל הבעל הזה מכבד אותי, הוא מייקר אותי, הוא דואג לי, זה יותר טוב מהכל. זה בסך הכל סיפור. מה שאנחנו צריכים ללמוד מזה, אנחנו בעזרת השם מתקרבים ליום חג השבועות, יום מתן תורה, ולפעמים מגיע האדם אומר לעצמו, מה לי ולשיעורי תורה, מה לי ולתפילות, אני לא נולדתי בבני ברק, לא נולדתי בירושלים, מה? הקדוש ברוך הוא יש לו יותר טוב ממני. אנחנו צריכים לזכור שזה לא נכון, הקדוש ברוך הוא לא מחפש מאיזה משפחה באת או איפה נולדת ובאיזה עיר אתה גר. הקדוש ברוך הוא לא מחפש את זה, הקדוש ברוך הוא מחפש את הענווה והאכפתיות. מאיפה אנחנו אפשר לדעת את זה? אם יש שתי בתי כנסת, בית כנסת אחד, אתה רואה אותו כולו פאר והדר, נברשות, כיסאות, הכל, היכל מזהב, אתה אומר, בטח הקדוש ברוך הוא רוצה שכולם יתפללו פה. אבל מה? בבית כנסת הזה לפעמים מדברים, לפעמים מגיעים מאוחר. לעומת זאת, בית כנסת ממול, בתוך קרוון יכול להיות, אבל כולם מקפידים שלנו להתפלל כמו שצריך, לומדים כמו שצריך, לא מדברים בתפילה, ברור לכולנו איזה בית כנסת הקדוש ברוך הוא יעדיף. לכן רבותיי, עלינו לזכור שהיום חג השבועות, יום מתן תורה, אנחנו צריכים לקבל את התורה, והקדוש ברוך הוא נותן את התורה לכל אחד ואחד. כל אחד ואחד מאיתנו ראוי וזכאי לקבל את התורה, ולא להתייאש ולא להגיד מה לי ואני לא נולדתי בעיר הזאת ואני לא צדיק ואני לא זה. הקדוש ברוך הוא לא מחפש את זה, הקדוש ברוך הוא מחפש ענווה ואכפתיות. ומאיפה אנחנו רואים את זה? איפה קיבלנו את התורה? בהר סיני. שהוא היה ענב מכל הערים, ומי זכה להעביר לנו את התורה? משה רבנו, הענב מכל אדם. אנחנו צריכים לזכור שהקרוב השם לכל קוריו, לכל אשר יקראו באמת. שאתה תראה לקדוש ברוך הוא שאתה באמת רוצה אותו, הקדוש ברוך הוא ייתן לך את הכל. שנזכה, שיהיה לכולנו יום חג שבועות שמח, ומתן תורה מאהבה.